זו אחת הפרשות הכי מטרידות שנחשפו כאן. סוכן איראני שהצליח לגייס נשים שיעבדו בשבילו. במשך שנים הם העבירו מידע וצילומים והיו שליחות שלו כאן בארץ. הערב אנחנו חושפים בפעם הראשונה את גרסתן של אותן נשים, אחת מהן היא ד' בת 50, אם לחמישה מאזור ירושלים. לפני כשנתיים וחצי היא מקבלת בקשת חברות בפייסבוק מאדם שמכנה את עצמו בשם רמבוד נמדר. ראיתי שכל החברות שלי בפייסבוק הן גם חברות שלו, והסכמתי. הוא שלח לי בעברית מה שלומי, שאלתי אותו איך הוא יודע עברית, והוא ענה לי שוערים שלו משייד וסבו לימד אותו. הוא הציג את עצמו כקבלן משכונת טהרן, פרס, שזו שכונה יוקרתית. לאחר מכן העברתי לו לבקשתו את מספר הטלפון שלי והתחלנו לשוחח בוואטסאפ. הם ממשיכים להתכתב, היא מספרת ששמה את מספר הטלפון שלו בשם בדוי, כדי שילדיה לא ידעו. הוא מנסה לסחוט ממנה מידע, שולח לפוסט מקבוצת פייסבוק עם איחולי הצלחה למפקדת פרסייה חדשה ב-8200. הוא שאל אותי, מי זאת? אמרתי לו שאני מכירה אותה ופגשתי אותה, אבל היא לא חברה שלי. בהחלט חשוד, בדיוק כמו השיחה הבאה ביניהם, שבה היא מתעניינת האם ראה את הסדרה מצליחה טהרן. רמבוד אמר לי שזה סדרה של השב"כ, ושאל אותי אם ראיתי או פגשתי אנשים שעובדים בשב"כ. הוא אמר שהם אנשים חזקים. ארבעה חודשים אחרי תחילת הקשר ביניהם, הוא מציע לדלת להיפגש עמו בחו"ל. בהתחלה הוא אמר לי בטורקיה, ולאחר מכן השיב בדובאי. אמרתי לו שאני עדיין נשואה, וטרם התגרשתי, והוא המשיך לנסות ולשכנע אותי לצאת למדינה אחרת. הוא אמר לי שהוא יכול לשחד אנשים ולהביא אותי לאיראן דרך ארמניה. אבל שאסור לי לספר את זה לאף אחד אחר בעולם. דלת דווקא מספרת לאישה אחרת שנמדר פנה גם אליה. גם היא נשמת עכשיו בקשר איתו, ויש לה סיפור דומה. לפני בערך חמש שנים שלח לי רמבוד הודעה בפייסבוק, וסיפר שהוא יהודי עשיר. סיפרתי לו שעברתי גירושין לא קלים, ושאני עובדת בכמה עבודות. הוא הציע לי שהוא ישלח לי כסף, אבל לא הסכמתי. יום אחד היא מגלה שכמו לדלת, גם לאישה נוספת הוא הציע להיפגש. בית התקשרה אליי, וסיפרה לי שהיא ורמבוד קבעו להיפגש בטורקיה, והיא קנתה לו שרשרת מתנה. היא התחילה לבכות שהוא לא יכול לטוס, והיא כבר קנתה כרטיס ובזבזה הרבה כסף. אמרתי לה, איך את נוסעת אליו? את יודעת מי הוא? הסוכן האיראני פעל באותה שיטה עם כולן. גם לד' הוא מציע כסף, והיא דווקא משתפת פעולה. הייתי במצב כלכלי קשה בגלל הקורונה וכתבתי על כך לרמבוד. הוא התעקש לשלוח לי אלף דולר. ויום אחד הוא שלח לי מספר קוד, Western Union. הלכתי לסניף ומשכתי 2,800 שקלים שנשלחו מאוסטרליה. הוא אמר לי שהוא ביקש מחבר מאוסטרליה שישלח לי את הכסף לישראל. בהתקרבות ביניהם הם מדברים גם עליו. מדוע הוא לא נחשף? הסוכן האיראני? אהובתי? מאז שאני ילד קטן, לכל מקום שהיינו הולכים, אימא שלי הייתה אומרת לי אחר כך שאני ילד מאוד חטטן. אבל אתה לא חושף כלום מעצמך. זה טוב, כל הכבוד. מה אני לא חושף? אתה לא חושף כלום על עצמך. לא תמונה, לא כלום. חה, חה, חה. בחקירות היא מספרת שחשדה בו בזמן הקשר. במהלך אחת השיחות שלנו שאלתי אותו אם הוא מרגל. ג'סוס בפרסית. הוא צחק ואמר שמכל הדברים בחיים, זה לא עשיתי. מה גרם לך לחשוד שהוא מרגל? בגלל הדברים שהוא ביקש ממני. הידע שביקש לדעת על הארץ, וגם בגלל שחברה שלי אמרה לי שאולי הוא לא יהודי. הוא היה מדבר מאוד בלחש בבית, ואמר שזה בגלל שהוא רב ישנים, וזה היה מוזר. אז למה לא הפסקת את הקשר איתו? הוא היה כמו אח שלי וכמו הילד שלי. כל הדיבורים שלו הטעו אותי. רק במהלך החקירה, דלת מבינה שהיא נפלה לתרמית. כל הקשר הוא לא בכוונה. לא הייתה כוונה לפגוע במדינה. אני לא רוצה להרוס את החיים שלי ואת החיים של הילדים שלי. תרחמו עליי. החקירות שנחשפו כאן מעלות הרבה סימני שאלה. נראה כי מדובר בנשים תמימות, אולם עצם העובדה שלא דיווחו על הקשר החריג עם אותו איראני, למרות שחשדו בו, הובילה לאחת הפרשות החמורות בניסיונות של איראן לדלות מידע על ההתרחשות בישראל.